נור שבוע לאחר החתונה השנייה שלה נרצחה. בגלל שהיא אישה, בגלל שהיא קמה וברחה מבעלה הראשון, שכל יום הוא ניסה לרצוח אותה, לא פיזית, אלא נפשית. בסוף הוא כן נצח אותה. יום כל ליד נעופי מעבד, אהלי בלד, נעס מנברה, קליאדי סיאסי, קליאדי דיני, ריג'ל, ונסע, אטפל, כל ליד נעינה רסאלة واحدة, אנו القتل لازم ينتهي. النساء مش أرقام. هم حياته وأحلام. النساء عم بتموت. مجتمعنا ليش يسكت؟ ذلك الإجرام القاتل الذي أصبح يهدد كياننا ونسيجنا الأسري والاجتماعي ويزهق أرواحا بريئة ويهدم بيوتا وعائلات ويخلف الثقل واليتمى والفزع. זה בעיה שמתחילה מכל בית בעצם, זה מתחיל מההורים ואיזה מסרים הם מעבירים לבת ולבן, לאח ולאחות בתוך הבית. כל סוגי האלימות האלה בעצם נובעים מהמעמד הלא שווה של אישה אל מול גבר, וזה נותן לגיטימציה. אני חושבת שגם זה שהממשלה לא מתייחסת לאירועים כאלה, וזה לא עומד על סדר היום הציבורי, גם התקשורת הממסדית לא מסקרת מקרים כאלה, ואם מסקרת אותם, אז שוב באותה תפיסה של זה, העניין של הערבים המפגרים האלה, ככה הם פותרים ביניהם את העניינים. אנחנו מאשימים את המשטרה שהיא מזניחה ובאופן רשלני מכוון, היא לא עושה את המאמץ שהיא יכולה לעשות על מנת לתפוס את הפושעים, ככה שלפחות 80% מהתיקים הם תיקים ללא פענוח. היא רוצה להפקיר את כל החברה הערבית, לא רק להפקיר את הנשים שנרצחו, אלא להפקיר את כל החברה. אין מענה במשטרה!